שכפו לישון לכל הבחורים האלף יש פגישות כל הבחורות בבקתי שבת ורק אני כמו נר נמס לבד ביחד כן כן לא אז לא החיים זה סרט כן כן לא אז לא סרט משוגע ואתם כן כן לא אז לא אם לא הנברת כן כן לא אז לא החיים הם חגיגה ואני צעיר פעם התפרח הייתי כמו נסים נהדר לשוב כבר אל העיר כל החברים בטח מבלים ולי אין אף אחד שתהיה שני אתם אם כן כן לא אז לא החיים זה סרט כן כן לא אז לא סרט משוגע כן כן לא אז לא אם לא את אחרת כן כן לא אז לא שומר יש בטלוויזיה תוכנית חובה oh, yeah. יגישו לי קפה וגם עוגה טובה אם אני תציע את המיטה אלך לישון מוקדם מוטינו קטן ביחד כן כן לא אז לא החיים זה סרט כן כן לא אז לא סרט משוגע ארבע שנים בהופעת ה-400 ארבע שנים הופעות ה-400 אנחנו רוצים גם להציג את הלהקה הנהדרת שיש לנו כאן על הבמה על הקלידים איתי טרגנו גיטרה בס גיל גולדין גיטרה סולו אייל הלר ועל התופים מאחור יניב רוזנפלד ויש לנו פה גבי יש לנו כאן באמת אלה המוזיקאים שבלעדיהם לא היינו מגיעים וגם להזכיר את המפיק המוזיקלי של המופע את דני רובס דני רובס ודבר נוסף יש לנו גם יש לנו פה אורחים היום בערב פילהרמונית קלאב ולהזמין לבמה את מרק וולך המנצח המאסטרו מאסטרו וולך